הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. שרון, את מכאיבה לי. פיצי, בחיים לא ראיתי את המכשיר הזה. בעדינות, שרון, בעדינות. את מסרקת דוגמנית לעתיד. בעתיד אנשים עוד ישלמו בשביל לסרק אותי. מה? את תהיי דוגמנית? די, אני לא מאמינה. בטח, נדגמן יחד. אני כבר יכולה לראות את זה. כסף, שלטי חוצות, פרסומות, כולם אוהבים רק אותי. ואולי אפילו ייתנו לי להנחות בערוץ הילדים. מה זה, שרון? מה את אוכלת? את לא יודעת ששוקולד עושה טוסיק? את רוצה שיהיה לך טוסיק כמו שהגננת שמחה? מה את רוצה שאני אוכל? אוכל של דוגמניות אולי? בואי, אמא חתכה לי גזר, תאכלי. מה זה? זה אוכל של ארנבים. זה מה יש, תאכלי. וואו, אני ממש יכולה להרגיש את הפלאשים מסנדרים אותי כבר. פיצי פה, פיצי שם, פיצי בכל העולם. פיצי.